מה קורה חברים וברוכים הבאים לסיטיז סקייליינס. אז כפי שאתם רואים אנחנו ממש כבר קרובים ל-46,000 אנשים בעיר, ואני החלטתי שבפרק שלום חברים אנחנו קצת נמשיך לעבוד על האזור הזה. יש לנו כמה מקומות כאן שאני עוד יכול למלות ולבנות קצת בתים. אני לא אעשה יותר מדי כי אין לנו כזה ביקוש, אני אנסה לבנות כמה שאני יכול ומשם אנחנו נקפוץ לעבוד כנראה על האזור של הקומרשיאל, וכמו שאמרתי לכם בפרק שעבר אנחנו הולכים לעשות כנראה את האזור הזה כאן בתור אזור של קומרשיאל. אז בואו נתחיל לעבוד. אנחנו עושים את ה-High Density Residential Zone ואנחנו נתחיל למלות כאן. אני רוצה רגע להתחיל לעבוד מהבלוק הזה, משום מה לא בניתי פה שום דבר, לא יודע למה. אז הזדמנות טובה עכשיו לעשות את זה. אני אעשה כמובן מהירות גבוהה. נקווה שהם יבנו, אני ממש מקווה שהם יבנו. אני לא יודע מה המהירות של הבנייה שלהם תהיה, אז אני פשוט אגלוש גם לבלוק הזה. אני פשוט אעשה נגיד זונינג להרבה מקומות, ופשוט כשהם ירצו לבנות שם, שיבנעו. יש לנו בניינים שמשתדרגים, זה תמיד טוב לשמוע ולראות. אוקיי, אלה כבר בנו יחסית סבבה. וגם אלה יחסית בנו גם די טוב. לעומת הביקוש הקטן יחסית, הם די בונים סבבה הייתי אומר. יש לנו עכשיו עלייה מטורפת באנשים, כבר 46 עוד מעט וחצי אלף אנשים בעיר. ממש רוצה לפחות להגיע ל-60,000, ככה אני פשוט אוכל לפתוח עוד שטח למשל. שאני כרגע לא יודע מה נפתח, אבל נראה מה יהיה. אז בינתיים אני לא רוצה לגעת בזה. הנה זה בנה, אז אני בא לפה, סוגר את כל זה, ובום כבום, עוד בלוק אחד גמור. בואו ניגש לבלוק הזה, נסגור את כל הדברים האלה. עכשיו אני צריך רגע לראות מה קורה עם חשמל ומים. חשמל סבבה, מים זה בעיקר הביוב. אני רואה זה בעיקר הביוב, אז אני צריך לתת עוד ביוב. אגב, הטעות שעשיתי עם הביוב, אמרתם לי ליצור עוד קו במידה ואני פתאום יוצא לי ככה שאני בטעות הורס איזשהו קו, שיהיה לי עוד אחד, אז בניתי פשוט שתיים כאלה. הקטע שאין לי איפה לבנות עוד, עוד ביוב. מה שאני אצטרך לעשות, רגע, תצא מהכל. מה שאני אהיה חייב לעשות, אני אהיה חייב להרוס בינתיים את זה, לפחות זמנית, שאני אוכל פשוט לבנות עוד ביוב. יש לנו גם בעיית זבל עוד מעט שאני צריך לתקן. עכשיו אנחנו בונים את האקו הזה. אני פשוט אבנה את זה על, על הקו הקיים. נקווה שזה יעזור.
נראה לי שזה עזר. נראה לי שזה עזר. למרות שזה, לא יודע, קופץ כזה. כל האזור שם לא מתלוננים, פה קצת מתלוננים והכל. אין לנו גם מים, אין לנו גם מים. כאילו זה גם אני רואה קופץ מבחינת המים. משהו כאן לא כזה עובד. אני אתן להם עוד מים, אני לא ממש יודע מה... מה הבעיה שלהם. יותר קונספשן, יש לנו יותר... כי פתאום הם כזה, פעם הם עובדים, פעם הם לא עובדים, אז אני לא יודע בדיוק מה זה אומר. כי יש לנו הרבה יותר מים ממה שהם תיאורטית צריכים. ננסה להבין מה קורה. גרביג' דווקא בסדר עכשיו. הנה, מבחינת כמות המים שיש לי, אני מייצר... זה קופץ בין 600 ל-900 משום מה. כי הפאמפים האלה פעם הם נדלקים ופעם הם לא, שאני לא ממש יודע את האמת. כי זה נמצא על האדמה אולי? למה זה נמצא ככה על האדמה? אז עכשיו הבנתי. הייתם צריכים להגיד את זה לפני. או שרגע, כשהם שואבים את המים, זה נראה כאילו זה יוצא. משהו מוזר. משהו מוזר. אני יכול אולי... להתעסק עם המים כאן או משהו? כי זה לרגע היה נדמה שהם כאילו שואבים... פתאום כן, היה נדמה שהם שואבים את זה פשוט מהחול. בגלל זה נראה לי עשה את התשטות הזאת. כי פה זה פתאום זה שאב מהחול כאילו, לא יודע, הזוי. אני מתכנן לעשות משהו קצת יותר מסודר עם הדברים האלה. אני רוצה לבנות סוג של קנל כזה ולשים את זה על הקנל, ככה שזה אולי יעבוד יותר טוב. אבל לפחות בינתיים אני רואה שזה יחסית תוקן. בואו נראה מה קורה עם האנשים כאן. אני רואה שגם זה אפשר להגיד תוקן, יש עוד איזה... מקום אחד שמתלונן על זה שאין עובדים, אבל לרוב אני רואה שזה סבבה. No more room. בוא נעשה רגע empty building. אין פה פשוט מקום. בוא נראה גם מה קורה לנו כאן. מבחינת health אנחנו סבבה. death care. כן, ה-death care הוא קצת בעייתי אני רואה. ילודה טובה יש לנו. יש לנו הכל טוב, כן? מבחינת הבריאות. לא צריך לדאוג בקשר לזה. אני אבנה אולי עוד בית קברות, אתם יודעים מה? נראה לי זה יהיה חכם לעשות. כי יש מצב שפשוט הבית קברות הזה הוא יחסית רחוק אולי? כי יש פה כמה אזורים שזה נראה כאילו זה לא מכסה. אז אולי זה הבעיה שלנו חברים.
ולכן אנחנו פשוט ניתן להם בית קברות כאן, יש לנו אזור בדיוק. לא, אפילו אפשר לעשות כאן. לא, זה אפילו מקום עוד יותר טוב. זה אפילו מקום עוד יותר טוב. ניתן להם את זה, זה אמור לפתור את הבעיית המתים. אני רואה שזה מתחיל לפתור את זה. אוקיי, את זה אנחנו גם עשינו, עלינו ל-47,000. אני ממש רוצה בפרק של היום לפחות, לפחות, לפחות להגיע ל-50,000. לפחות. כמובן רצו יותר, אבל נראה מה יהיה. כאן הבניינים משתדרגים והכל מעולה. טוב, בואו נמשיך לבנות. הביקוש, את האמת, ירד עוד יותר מאז שהתחלתי לבנות את כל הדבר הזה. אבל אני רואה שיש לנו פתאום ביקוש ממש גדול לאינדסטריאל. or offices, ואני די בטוח שהם רוצים את האינדסטריאל, כי פעם שעברה שבנינו את האופיסיז, כשבנינו את הקלאסטר המשוגע הזה כאן של האופיסיז, הם עדיין ביקשו אזור תעשייה, והאזור תעשייה שלנו חברים קטן מאוד, אבל ממש קטן. בגלל זה אני רוצה להרחיב אותו לכל האזור הזה פה. אבל לדעתי, אם אנחנו נעשה קודם כל את האזור של השופינג, זה יהיה קצת יותר חכם. נפתור את הבעיית השופינג, ואז אנחנו נעבור לפתור את בעיית האינדסטריאל. נעבור לבלוק הזה. אני די בטוח שזה אמור לשים אותי על 50,000. פשוט בפרק שעבר, בגלל שבנינו את האזורים של הווילות, אז היה די הגיוני שלא הרבה אנשים יעברו לגור כאן. אני רואה שהם עדיין משדרגים את הבתים, כן? אתם רואים שהבתים כבר השתדרגו הרבה מהפרק הקודם, שבפרק הקודם הבניין הכי משודרג היה רמה 3. עכשיו אני רואה שהם כבר מרביתם כבר מעבר לדבר הזה. אני מסוכן לראות כמה אני מרוויח מזה. אז אני מרוויח לבל 3. נגיד אם אני מחבר הכל ביחד, זה נגיד 12, 13, 14, בערך 15,000 הכנסה מה-low density, ובערך 30 ומשהו, נגיד 35 פלוס מינוס ל-high density. פשוט יש לנו יותר מ-35, אבל כן, יש לנו פשוט בניינים שלא משודרגים לגמרי. אבל אוקיי, אוקיי. בוא נעשה בום. בום. נעשה בום. ועוד בום. נסגור את כל החללים האלה. אנחנו כמעט על 48. אני שמח לראות את הדבר הזה ממשיך לגדול. אני אבוא לבלוק הזה, נעשה קצת. עד שיגמר לי הכביש. משהו כזה, נגיד. כמובן אחרי שנפתח את הטייל למטה, אז נוכל להמשיך להתפרס עם כל הדבר הזה. אני רוצה לנסות אולי לבנות כאן, אני לא יודע מה זה ייתן לי בדיוק. או יותר נכון, איך זה ייתן לי לבנות. די בטוח שזה אמור לתת לי. בואו ננסה. נעשה ככה דוגמית. אם אני רואה שזה בונה, אז אני פשוט גם יכול להתפרס לכאן.
ולעשות גם מבנים גדולים על שכאילו צמודים למים. פשוט כרגע לא רואה אותם בונים. אלה מתלוננים על מים, ונכון, טעות שלי, אזור חדש שעדיין לא היה מקושר למים, אבל אל תדאגו, עכשיו אתם מקושרים למים. תמיד גם איזה זמן טוב לקשר את את האזור כאן למים. נעשה מתחת לכביש, נחבר את זה לדבר הזה, מעולה, מעולה, ואת זה בינתיים נחבר לפה, שיהיה ככה. כאן אני יכול לחבר את זה לפה, את זה אני יכול לחבר לכאן, את זה נחבר לכאן. נראה קצת לא משהו, לא ישר, אבל לא כזה חשוב. ואני רואה שהם בנו, אני רואה שהם בנו כאן את הבניין. שמח לראות את זה. אז אנחנו נתפרס לפה. אני אצטרך עוד מעט להעביר את החשמל, די מפחד מזה את האמת. או שלא, אין לי מה לפחד. אין לי מה לפחד, יש לנו את הקישור הזה לכאן, אז אני יכול לבטל את זה. כל הקו הזה אני יכול לבטל. וחושב שלא הרסתי שום דבר. לא הרסתי שום דבר. ככה זה ייתן לי פשוט לבנות כאן נורמלי גם. וגם אחר כך הם יקושרו לחשמל גם בלי קשר, ככה שלא נצטרך להעביר את הקווי החשמל האלה על העמודים. פשוט אני די בטוח שהם כבר לא יבנו כזה, בגלל שסוג של אין לנו כבר כמעט בכלל ביקוש. כן, אלה בינתיים לא בונים. טוב, אז אני חושב שבינתיים, חברים, נעבור לאזור... נעשה high density... או שלא. בוא נעשה כאן low density. commercial. וכאן נעשה high density. חבל שזה לא אומר לי, חברים, מה לבנות. זאת אומרת, אם יש ביקוש ל-high density commercial או ל-low density. די בטוח שבמשחק השני, ב-City Skyline 2, די בטוח שראיתי בסרטונים שנראה לי הם כן אומרים מתי הם רוצים, מתי הביקוש, כאילו, הביקוש שלהם הוא לא נמצא הכל בקטגוריה אחת. זאת אומרת, למשל, הביקוש על הבניינים, יש פסים שם, שלושה פסים על הירוק, ואז אפשר לראות אם הם מבקשים בתים קטנים, בתים בינוניים, או בתים גבוהים. כי שם במשחק יש כאילו שלושה סוגים של בתים, לא שתיים. יש את הקטנים, יש בינוניים, ויש גבוהים. אני חושב שזה גם אותו דבר בקשר לקומרשל שם, די בטוח. אבל אוקיי, בואו נעשה commercial, low density commercial, פשוט אין לנו הרבה low density, ככה ש... לא יודע, אולי דווקא סבבה לבנות את זה שם, אני לא יודע, נקווה. בלי קשר הם יבנו שם, לא משנה מה. גם זה די מסוכן נראה לי לבנות כאן high density, בגלל שהוא יותר פקוק. למרות שאני לא רואה שהוא כזה פקוק. אם אתם זוכרים בפרקים הראשונים יותר, האזור הזה היה ממש פקוק, בצורה כאילו מפחידה רצח.
ועכשיו אני רואה שרק הכביש הזה פקוק כאן. שאני אצטרך איכשהו לעבוד על זה. אבל הכביש של פה והכביש כאן יחסית די סבבה. לא רע. אגב, כמה אנחנו עומדים? אנחנו עומדים על 70-72% בטראפיק פלו, שהיה לי, נראה לי לפני שתי פרקים, אני חושב שירדתי גם ל-65. אז באקסטרה כבישים שבניתי, אני רואה שזה סוג של דווקא עזר, וזה עדיין די לואו להיות, הנה זה כבר קפץ גם ל-69. כן, אני פשוט צריך לתקן את הכביש הזה, אני עדיין חושב איך לעשות אותו יותר אפקטיבי ויותר טוב, בינתיים שיהיה ככה. טוב, בוא נמשיך כאן. כאן אפשר יהיה לעשות גם. וגם כאן אפשר יהיה לעשות, ו... מה שלכם? בעיית מים, נכון, נכון. טעות שלי, אופסי גדול שלי, חברים, אופסי גדול שלי. אבל עכשיו הכל תוקן. עכשיו יש להם את זה, יש להם חשמל מהאזור פה. הכל מקושר טוב, אנחנו על 49,000 אנשים. אני ממש ממש שמח. זה אזור ממש מגניב יצא. כאן אנחנו נעשה פארקינג. לא בעיה. עכשיו, כך אנחנו בונים את, את האזורים של ה-Low Density הרגיל. כי אני שמתי לב שאני בניתי את האזור של האזור האורגני שמייצר לנו אוכל אורגני. זה לא נחשב כנראה כ-Commercial Zone. למרות שזה Commercial Zone, אבל זה לא נחשב כ-Commercial Zone. בגלל זה, אם אני אבנה גם 60 אלף שטחים כאלה של אורגניק, זה עדיין הביקוש ל-Commercial Zone הוא יהיה בעצם גבוה. כאן נבנה את זה ככה על 3. יופי, מעולה. וזה בדיוק יצא לנו גם טוב. נעבור לכביש הזה, אני יכול לבנות... בוא נבנה מכאן אולי. הנה, אתם רואים? זה עכשיו מוריד לי את הביקוש. רגע, כאן אני גם... אוקיי, אני יכול לבנות כאן סבבה. לא, למרות שזה... לא, לא, לא. תבטל, תבטל. אתם רואים? בניתי לא איך שאני תמיד בונה, וזה ישר הרס לי הכל. בחוצ'יק, לך מפה. אני יודע שאתה רוצה לבנות כאן. אבל, אתה צריך לבנות מחדש. או רגע, זה הביקוש עלה עוד הפעם? מה שמוזר שהם משתדרגים, אני לא חושב שיש פה משהו שיכול לגרום להם להשתדרג. אז אני לא יודע בדיוק איך הם מצליחים להשתדרג כאן.
איזה רמה הם? כן, הם משתדרגים טוב מבלי לשים כאן פארקים. כנראה הלנד וליו כאן הוא גבוה. לא כזה גבוה, לא בירוק, אבל לנד וליו די טוב. מה זה, זה גם שם לי כאן לנד וליו, משום מה. זה הפך לכחול, למרות שלא יודע. כאן כל הלמטה זה עשה את זה בצבע ירוק, בגלל העצים כאן והכל, שעשינו את הקווירי האלה. יופי, כמעט 50 אלף חברים, כמעט 50 אלף. עכשיו, באזור הזה אני חושב שאני אנסה לבנות משהו אחר. מכאן. אני חושב שאני אעבור ל-High Density Commercial Zone, נבנה את זה באזורים כאן, איפה שאני יוכל. כי השטח הוא קצת יותר ארוס כאן. וחברים, אנחנו על 50 אלף, טוב, ירדנו. כבר שמחתי, אבל לא נורא חברים. נחכה שנייה, הנה אנחנו שוב 50 אלף, זה קצת קופץ, אבל כן, ניתן לזה עוד איזה כמה דקות שזה יתייצב על ה-50 אלף, ואז הכל יהיה סבבה. עכשיו יש לנו כאן כביש שלא חיברתי אותו, מן הסתם אני לא אחבר כביש של 2 לכביש כזה. ככה זה סוג של כביש ללא מוצע. אבל הם יכולים להסתובב בו ולסוע, זאת אומרת זה לא מפריע להם. או תראו, אנחנו עולים ב-300. 350, וואו. פתאום אנחנו עולים ממש הרבה. אבל איך זה הגיוני? מה, בגלל שהיה לי כאילו חסר... חסר קומרשיאל, אז פתאום לא היה לי עלייה כזאת מטורפת? לא יודע. יש לנו בעיית מתים, אני רואה. ואני יודע למה. קודם כל, building is emptying. אז אנחנו נעשה stop emptying. ונתחיל לרוקן את זה. ונתחיל לרוקן את זה. ונתחיל לרוקן את זה. כבר הרבה זמן, האמת, לא רוקנתי. אז בגלל זה פתאום נהיה לנו דבר כזה. אבל בניתי פה איפשהו בית קברות, לא? הנה, בניתי אותו כאן. הוא כנראה פשוט לא מצליח לספק... די בטוח שלא מצליח לספק יותר מדי... כאילו, הם לא מצליחים להגיע מהר מדי ולאסוף את כל הדברים האלה. אז הם מתלוננים על זה. אני רואה שגם כאן מתלוננים... אומייגאד, תראו מה זה. מה זה, אנשים הלכו לברים ומתו? טוב, חכו רגע, חכו שנייה. בואו נשים סמטרי, איפשהו. אוקיי, בואו נרוס את זה. בואו נשים כאן. מקווה שזה יעזור. נשם כאן קרימטוריום איפשהו, ראיתי. כן, הנה, יש להם כאן קרימטוריום. אבל כמובן, הקרימטוריום הזה זה כאילו... לא מה שיפתור לי את הבעיה. כן, כנראה זה מה שהבעיה, זה לא הסמטרי, חברים, זה קרימטוריום. איזה מטומטם אני יצאתי, חברים. אוקיי, טוב שעליתי על זה. אז יש לנו כאן קרימטוריום אחד. בואו נשים קרימטוריום כאן ונשים קרימטוריום בעוד איזשהו מקום. טוב, נשים כאן, אני יודע. מוזר לשים את זה באזורים פה, אבל אני חושב שפשוט נראה לי זה מה שהם צריכים. בין שתי בניינים, חברים, יש להם קרימטוריום. אני לא הייתי רוצה לגור בבניין שנמצא ליד קרימטוריום, זה לפחות אני. אבל פה במשחק זה מה שהם אוהבים כנראה. אז אני רואה שבעיית מתים, אנחנו טיפלנו בזה. טיפלנו את האמת בהכל, לא רק זה חברים, עלינו ל-52 אלף אנשים בעיר, שזה ממש מטורף. אני ציפיתי להגיע ל-50 אלף, הגענו ל-52. לא רק זה, פתאום
הביקוש לרסידנשל זון עלה. הביקוש לקומרשל לא כזה זז, והביקוש לאינדסטריאל אריה גם לא כזה זז. אז זהו חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן להיום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.